אנחנו מאוד מתרגשים שחזרנו להופיע, אבל השגרה עדיין לא חזרנו. גלי וזילי ברמן, התאומנים שלנו, מלווים אותנו כבר שנים ומאירים אותנו באור הענק שלהם כחלק ממשפחת הפסטיגל. אבל יותר מ-400 ימים הם רחוקים מאיתנו, חסרים לנו, ואנחנו ממש מתגעגעים אליהם. גם בימים כאלה אנחנו לא שוכחים את החטופים, וכמובן את חיילי צה"ל וכוחות הביטחון המדהימים ששומרים עלינו ומגנים עלינו. אנחנו מקווים שבקרוב כולם יחזרו הביתה ונוכל לחבק אותם, לשיר איתם ולחלום על ימים טובים ושקטים. אמן!